שלום וברכה, אנחנו ניפגש היום עם אחד השירים הישראלים אולי הכי יפים והכי נוגעים, גם מצד המילים, גם מצד הלחן. שיר שיש מאחוריו גם סיפור מדהים. השיר הזה זה שתלתם ניגונים של המשוררת פניה ברגשטיין. היא נולדה בתפרי סמיכת לפני בערך 113 שנה. היא גדלה בפולין, בבית יהודי מסורתי. בגיל 22 היא עלתה לארץ. התיישבה בקיבוץ גבת, ליד מגדל העמק. היא עבדה בבציר הענבים, בחינוך, בגנים. ואגב, יצאו לה הרבה שירים שליוו את התרבות הישראלית. אנחנו מכירים, בוא אליי פרפר נחמד, האוטו שלנו. מכל מקום, בשנת תש"ד התחילו להגיע לארץ שמועות על השמדה המונית שנעשית באירופה. והיא הייתה נציגה של הקיבוץ בוועידת הקיבוץ המאוחד באותה שנה. והיא התוודעה בעקבות עדויות שניצולים למאורעות הקשים שמתרחשים באירופה. ניסתה ליצור קשר עם ההורים שלה, מכתבים, אין חזרה. בתקופה הזאת היא מתחילה להבין שיש סבירות לא קטנה שהיא איבדה את ההורים שלה, היא נשארה יתומה. היא מתארת את זה בשיר, את הגעגועים העזים שלה, להורים שלה, את הגעגועים להווי המסורתי שהיא ספגה בבית. הניתוק המנטלי שהיה בין קיבוץ גבת ובין הסביבה הרוחנית שהיא גדלה בבית ההוריה היה מאוד מאוד גדול. הניגונים של בית אבא ואמא התחילו להתנגן אצלה, הזיכרונות, הטעמים, הריחות, כל זה הביא אותה להדליק יחד עם ילדי הגן של קיבוץ גבת נרות שבת, בקבלת שבת שעשתה בגן. חברי הקיבוץ לא קיבלו את זה בעין יפה. הם ביקרו אותה על המעשה הזה. זה עלה להצבעת חברים והוחלט שאסור להדליק נרות שבת בקיבוץ, בגן. בעקבות המקרה הזה הסתגרה בחדרה פניה, בתוך המתח הנפשי בין העולמות שהיא גדלה בהם, שהיא נמצאת עכשיו, היא כתבה ונולד השיר הנפלא הזה שתלתם ניגונים בי אבי ואימי, ניגונים מזמורים שכוחים. איפה הם שכוחים? הם שכוחים בקיבוץ. אבל אתה, הם עולים וצומחים. מתוך הלב שלה יש כאן לימוד גדול מאוד על הכוח של חינוך. לא תמיד אנחנו רואים את הזרעונים שהמתחנך הוא סופג על האישיות שלו. לפעמים האישיות שלו נראית כמו אדמת בור, אדמה קשה שלא מקבלת את ההשפעה הרוחנית. אבל בתנאי חיים אחרים, בתקופה מאוחרת, לפעמים הזרעונים האלה צומחים ופורחים. שתלתם ניגונים באימי ואבי, ניגונים מזמורים שכוחים. גרעינים, גרעינים נשאם לבבי, עתה הם עולים וצומחים. עתה הם שולחים פוערות בדמי, שורשיהם ניגונך אבי ושירייך אימי בדופקי נעורים ושבים. ניגונך אבי ושירייך אימי בדופקי נעורים ושבים.
אמר איבה הנה לי תזהנה בדמה וספוק איכה וזמירות של שבת כל הגיתה וכל זמיר יענה וכלכם הרחוק יהיה עיניי עצו כברי ניתן מתהלך השקעת הטרון ניגודך אבי ושירייך אימי ודפקי נעורים ושבים ניגודך אבי ושירייך אימי ודפקי נעורים ושבים